לקרות, כי לא הכרת משהו אחר. בכית בכרת בסתר, ורק הבנת שאוהב הוא. בכל אותה תקופה הבאת על עצמך הסברים, חשבת זה דבר שעוברים, ואחר כך יהיה לנו טוב. אם הוא ילך אז תתני לו, וכשילך את תדעי. אם הוא ילך תחייכי לו, אם הוא ילך אל תבכי. כי זה שלך הקשיב, לא תמיד הוא גם יחבק את כל תשובותיו ינתק ברגע אחד שתהיי בו. חיים עוברים לאט, פתאום זה קצת עצוב לחיות עם תקוות שאינן הבטחות. המחר יקדם את בורך. אם הוא ילך אז תתני לו, וכשילך אל תדעי. אם הוא ילך תחייכי לו, אם הוא ילך אל תבכי. בבטן יש משהו בוער. אני רק אספר לכם שפעם אחת ניגשה אליי מישהי שנפרדה מהחבר שלו. היא אמרה לי, הייתי צריכה לתת לו? אמרתי לה, מה היית צריכה לתת לו? יש פה שיר, אם הוא הולך אז תתני לו, הייתי צריכה לתת לו? אמרתי לה, למה את מתכוונת שהייתי צריכה לתת לו? אמרתי לה, לא. איך זה מרגע? כן. אם הוא ילך תחייכי לו, אם הוא ילך אל תבכי. אם הוא ילך אל תתני לו, שזאת לא הייתה. אשמתי.